לפני כחודש וחצי, חודשיים, פנתה עמותת אדר, שאני חבר בה, לעיריית רמלה במכתב מתורבת, מכתב רשמי, בבקשה לשנות שמות של שלא מזוהים בעיר, בעיר העתיקה, בשכונה שבה האוכלוסייה היא ערבית 100%, לשמות של אישים מההיסטוריה הרחוקה והקרובה שאומרים לנו משהו, שיש להם משמעות תרבותית, פוליטית והיסטורית לנו. התגובה הייתה מאוד קשה. וכך אמר ראש עיריית רמלה יואל אבי בתגובה למכתב שקיבל מתושבי רוע ערביים, כאשר ביקשו להחליף את שמות רחובותיהם בשמות ערביים, עמם יוכלו להזדהות. אז מה אם לא מוצא חן בעיניו? שילך לגור בג'לג'וליה, שזה שם ערבי. מה קרה? מה, למה שאני אחליף את השם? בגלל שג'מאל אחד רוצה להחליף את השם? או בגלל שאיזה מוחמד אחד רוצה להחליף את השם? שיחליף את האלוהים שלו, מה קרה? שילכו להזדיין כולם, מה קרה? נו מה, אתם נהייתם שפוטים של כל איזה מזדיין בתחת ערבי? מה קרה? מה, אין לך כבוד למורשת של העם שלך? באחד הטענות של מנהיגי העיר אמרו שברמלה, בעיר העתיקה, ישנם רחובות על שמות ערביים, ונתנו דוגמה, שפיק עדס, רחוב שפיק עדס, הרחוב הזה שאנחנו נמצאים בו. חזרנו להיסטוריה, אותה ידענו, כדי להתעדכן שוב. ומי זה שפיק עדס? שפיק עדס זהו יהודי עיראקי שעבד עם המחתרת היהודית בעיראק ומחר נשק או העביר נשק מעיראק לאצל והגנה ברמלה, וזה בדיוק האדם הלא ערבי והלא נכון לבוא ולומר ולטעון שיש שם ערבי ברמלה. לרחוב הזה מוצא שם הרבה יותר נכבד והרבה יותר מעניין ומשמעותי, לפי הצעתי והצעת חלק מהחברים, שיהיה שמו אמיל חביבי. אנחנו נמצאים פה בליבון של מרכז העיר רמלה, של שכונת הגטו, שכונת אל-ג'מל, אנחנו קוראים לה אל-ג'מל. ג'מל זה גמל, אבל זה לא זה המקור של הכינוי, אלא הכינוי על פי משפחת אל-ג'מל, שהייתה פה למשפחה גדולה ברמלה בזמנים עתיקים. ומי שמעוניין להיכנס לאתר הרשמי של עיריית רמלה, הוא יקרא שב-48 ההגנה כבשו את רמלה, וזה נכון, והאזור הזה נקרא הגטו, ומי שבא מאירופה ויודע מה המשמעות של המילה הזו, אז הוא יכול לתאר לעצמו מה זה הגטו ברמלה. כולם יודעים, אלה שהשתתפו ואלה שלא השתתפו, יודעים מה קרה בסיור הקודם שהיה לפני כשלושה שבועות, לפני שלושה שבועות בדיוק, יצאנו מנקודה זו, ובאיזשהו שלב בסיור שלנו, כאשר מעטים מאיתנו ניסו לתלות שלטים של שמות היסטוריים של עיר רמלה, המשטרה באה וקטעה את הסיור בזה שעצרה שניים משלושה מהמשתתפים. אחד מהם זה נאסר זקוט, שהוא נמצא איתנו היום, ואחד היא פרופסור ורד קראוס, שהיום לא נמצאת, ואותה שחררו כ-10 דקות אחרי המעצר, ועצרו אותי במשך כ-5 שעות וחצי, מתוך זה 2.5 שעות עם אזיקים, כי הייתי מסוכן מאוד מאוד לציבור. השלט הזה עם הילדה, מה אתה רוצה? אתה לוקח דברים לאנשים מהידיים, מה זה? למה אתה לוקח את זה? לא עשתה שום דבר. זה המשטר הצבאי של רמלה. מה שאני יכול לצלם? מה אתה לוקח דברים לאנשים מהידיים? מה אתה יכול לצלם? זה לילדה ביד, איך הוא לוקח את זה מהיד? מה הוא לוקח את זה לילדה מהיד? בשאלה, אלה מי הוא מעניין? הם מסכנים והם רוצים להפר את שלום הציבור. שלום הציבור, אתה מפר את שלום הציבור. אתה מפר את הלוחה בלתי חוקית. אני אעצור אותך. אני לא צוחק, אתה מפריע
מה צריך תעודת זהות? אנחנו מכירים אותך, דוקטור. בוא נדבר. אז למה אתה לוקחים אותם? אתה מכירים אותם. וחקרתם אותנו במשטרה על זה. זה שיעור לימודי. בשיעור הלימודי הולכים עם שלטים ותולים אותם. אני לא ראיתי, לא אתה לאיתה. אתה מסתובב עם קבוצה של אנשים שיש להם שלטים בידיים. אתה מדריך תיירים? יש לך רישיון להדריך תיירים? אז מי הם? יש לך רישיון להדריך אזרחים? אתה רופא, אני לא יודע שאתה... לא מכיר אותך כמדריך. אתה רופא. אתה גם מדריך. הוא מרגיש ביטחון עכשיו. שצריך להבין שישנם פה שני עמים, צריכים לחיות ביחד זה לצד זה, ולא זה על חשבון זה. זה אם זה בשותפות ולא בדו-קיום של סוס ורוכבו, אלא שווים כמו בני אדם, מתורבתים, בכבוד הדדי, וזה רק מה שינצח בסוף.